טוב, אז ככה. אתם מכירים את סמטה פלונית בתל אביב? זו הסמטה עם אריה, נכון? בדיוק. כשהייתי קטן, אבא שלי תמיד היה לוקח אותי לשם באופניים בשבתות. הוא תמיד היה מצלם אותי על האריה ושולח למשפחה בוואטסאפ. אז בסוף הסמטה הזו, אם אתה זוכר, יש מבנה ישן. הבית הישן המוגל, נכון? בפעם האחרונה שהייתי שם הוא היה חסום בגדר. נכון. אני שמתי אותה שם, ברגע שקניתי אותו. וואלה? את קנית אותו? הבניין הזה הוא כמעט בן 100 שנה. פעם הוא היה אחד הבתים הכי מפוארים בעיר. כבר שנים שהוא מוזנח ונטוש. לקח לי כמעט שנתיים כדי לגלות למי שייכות כל הדירות שם ולשכנע אותם למכור לי אותן, ואז לקח עוד שנתיים עד שאני קיבלתי את כל האישורים מהעירייה כדי להתחיל בתוכנית השיפוץ. הכל היה מוכן. אני הייתי אמורה להתחיל בעבודות לפני שבועיים. אבל אז הכל השתבש. גילינו שאחת הדירות עדיין מאוכלסת. יש שם זקן שטוען שהדירה שהוא גר בה, שלו. והוא לא מוכן להתפנות בשום אופן. הוא הפך את הדירה הזאת למבצר, וכל פעם שהפועלים מתקרבים לשם, הוא זורק עליהם ביצים. והדירה באמת שייכת לו? מה פתאום? אין שום מסמך שמוכיח שהדירה הזאת שייכת לו, ואין שום רישום בשום מקום. אז גם המשטרה לא מפנה אותו משם. כי במדינה שלנו כל דבר מסובך. צריך צו בית משפט כדי לפנות אותו משם, וזה יכול לקחת חודשים או שנים. וכרגע כל יום שעובר, הפרויקט הזה תקוע, ואני מפסידה עליו כסף. איך קוראים לו? גלאזר. אני לא יודעת מה השם הפרטי שלו, אבל בשכונה כולם קוראים לו גלאזר הרשע. גלאזר הרשע. ניסית לדבר איתו? מה נראה לך? ברור שניסיתי לדבר איתו. אני הצעתי לקנות לו דירה באחד מהבתי אבות הכי מפוארים בעיר, אבל הוא סירב. אוקיי. מה בדיוק את צריכה מאיתנו? אני רק צריכה שהזקן הזה יעזוב את הדירה. אפילו לכמה דקות. בשנייה שזה יקרה, האנשים שלי ייכנסו ויחליפו את המנעולים. זה הכל? זה הכל. הבעיה שהזקן הזה הוא לא פרייר. הוא יודע טוב מאוד שאסור לו לעזוב את הדירה הזאת. אז הוא מתבצר שם. אפילו מהמכולת ליד, הם מביאים לו את המשלוחים ושמים לו ליד החלון. כל מה שאנחנו ניסינו לא עזר. אני יודע. יכול להיות ששני ילדים בני 12 הצליחו איפה שאנחנו נכשלנו.